בנוף הבתים הישנים אשר היו צילי בימי ילדות, חלפו הרבה שנים, חלפו הרבה שנים. נוף הבתים כבר מתפורר וקירותיו נעלמים, חלפו הרבה שנים, חלפו הרבה שנים. בגן העדן של ילדות אשר היה בורח, הייתי חלק מהנוף, היום אני אורח. בגן העדן של ילדות אשר היה בורח, הייתי חלק מהנוף, היום אני אורח. בגן העצים המתקלפים אשר היו צילי בימי ילדות, כבר נשברו הענפים, קבצה זקנה פתאום. אני הולך ואת איתי והם כולם נעלמים, קבצה זקנה פתאום. איזה יום היום בגן העדן של ילדות אשר היה בורח, הייתי חלק מהנוף, היום אני אורח. בגן העדן של ילדות אשר היה בורח, הייתי חלק מהנוף, היום אני אורח. בגן העדן של ילדות אשר היה בורח, הייתי חלק מהנוף, היום אני אורח. בגן העדן של ילדות אשר היה בורח, הייתי חלק מהנוף, היום אני אורח. בגן העדן של ילדות אשר היה בורח, הייתי חלק מהנוף, היום אני אורח. בגן העדן של ילדות אשר היה בורח, הייתי חלק מהנוף, היום אני אורח. קהילה יהודית שלאותם ימים לא זכתה לראות ישראלים על אדמת רוסיה. אני מתכבד להזמין לבמה את נבחרת הנוער של ישראל בג'ודו 1972. המאמנים יורם אדם ועמוס גלעד, הספורטאים אורי שאול, אילן קטל, מרטין מילר, יצחק נחיה, משה פולקי, צבי גידואני, שלומי הררי, זרח חדד ומוני אייזי, יושב ראש האיגוד דאז מר עמוס גרינשפן ומזכירת האיגוד דאז הגברת אסתר אדמון. כמו כן אנחנו מתכוונים להזמין את מר אלכס רוזנסון, אשר בתקופת המשלחת היה תושב ברית המועצות ולאחר מכן עלה ארצה. בשמו של מנהל הקבוצה דאז יעקב אזולאי, זכרו לברכה, נזמין את בנו מר חנן אזולאי.
מכובדים יקרים, אנא התקרבו קצת כדי שנוכל לעשות תמונה. בגן העצים המתקלפים אשר היו צילי בימי ילדות כבר נשברו הענפים, קבצה זקנה פתאום. אני הולך ואת איתי והם כולם נעלמים, קבצה זקנה פתאום. איזה יום היום בגן העדן של ילדות אשר היה בורח, הייתי חלק מהנוף, היום אני אורח. בגן העדן של ילדות אשר היה בורח, הייתי חלק מהנוף, היום אני אורח. בגן העדן של ילדות אשר היה בורח, הייתי חלק מהנוף, היום אני אורח. בגן העדן של ילדות אשר היה בורח, הייתי חלק מהנוף, היום אני אורח. בגן